ואנקורי לא עוזבים אותך לרגע. יש עטיפה שהיא מאוד מאוד מחבקת. אתה לא לבד מול כל העולם או מול התלמידים. זה תמיד ביחד. הדלתות של הכיתה הן פתוחות וסגורות. זאת אומרת, אתה יכול לעשות, יש לך חופש לעשות כמעט מה שאתה רוצה, במסגרת של מה שאפשר לעשות מצד אחד, ומצד שני יש ליווי מאוד מאוד מעמיק. אתה לא נופל בין הכיסאות.